טוב, אז חברים, נגיע לאשר, לעניין. קודם כל רציתי קצת לדבר איתכם על עולם העסקים הקטנים והבינוניים. מה אנחנו יודעים? עסק גדול הוא למעשה עסק שמעסיק למעלה מ-100 עובדים, ומחזור המכירות שלו הוא למעלה מ-100 מיליון שקל בשנה. עסק בינוני זה אותו עסק שמעסיק עד 100 עובדים, ומחזור המכירות שלו עד 100 מיליון שקל, והשאר זה עסקים קטנים. Uh, מה אנחנו יודעים על עסקים uh, קטנים ובינוניים? Uh, התרומה שלהם, קודם כל, למעלה מ-99% מכלל העסקים בישראל הם עסקים קטנים ובינוניים. דבר נוסף, אנחנו יכולים להגיד ש-75% מהמעוסקים במשק עוסקים בעסקים קטנים ובינוניים. אז אם אנחנו מדברים, העסקים הקטנים והבינוניים הם בעצם עסק גדול, אוקיי? Okay. Uh, נתון נוסף מעניין, שככה uh, הוא גם דומה לעולם המערבי, זה כל הנושא הזה של התל"ג. למעלה מ-50% מהתל"ג של מדינת ישראל, הוא נובע מאותם עסקים קטנים ובינוניים. אז אם אנחנו מדברים על עסקים קטנים ובינוניים, הם למעשה עיקר המשק. Uh, אם אנחנו מסתכלים גם על העסקים הגדולים, הפירמות, הממשלה, פחות מאחוז. אז נשאל את עצמנו שאלה, מה זה העולם העסקים הקטנים והבינוניים? אנחנו רוצים לדבר על הכישלונות, החסמים וההזדמנויות. למעלה מ-50 אלף עסקים נפתחים בשנה, לצערנו הרב, 80% אחוז מהם לא שורדים ונסגרים. אבל עדיין, כמו שאמרנו, בגלל מבנה המשק, אותם עסקים הם אותם העסקים הגדולים. אותו מספרה, המכולת בשכונה, הם למעשה הכלכלה שמניעה אותנו. <laughs> הייתי רוצה קצת לדבר איתכם מה עולה באותו ראשו של יזם או בעל עסק שרוצה להקים עסק קטן. <אח> אני יודע שיש לי לא הרבה זמן וזה נושא מאוד ארוך, אבל אנחנו ניגע ככה בשרשרת. קודם כל, החלטנו להיות יזמים, בעלי עסק. שאלת המיליון דולר, האם אנחנו קודם כל מתאימים בפרופיל שלנו? אם אני יודע שאני בעל משפחה, מחויבות, יש לי הוצאות, אז אני יודע שאם אני הולך להקים עסק, לא בטוח שאני יכול להביא את זה. אז קודם כל, הנקודה הזאתי. נקודה נוספת זה התמודדות עם אי ודאות. אתם יודעים, יש אנשים שהאי ודאות פשוט הורג אותם. אז... אם אנחנו באופיינו יודעים להתמודד, זה כבר uh, סימן טוב. דבר נוסף, מה קורה מבחינתנו בכל מה שקשור לכישורים בין אישיים? אז כמו שאמרתי, uh, השלב הראשון זה לדעת איפה אנחנו בפרופיל, האם אנחנו מוכנים לזה, אוקיי? Okay? שלב נוסף שהיזם uh, מבחינתנו צריך לעבור זה נושא של בדיקת כדאיות, כדאיות מאוד פשוטה. אוקיי, אנחנו לא מדברים פה על due diligence, בדיקה כלכלית עמוקה, אלא בדיקה מאוד פשוטה. אוקיי, קודם כל, כמה עולה להקים את העסק? אנחנו לא מדברים על השערה, אלא איסוף נתונים בפועל. אוקיי, עלויות הקמה, שכירת מקום, רכישת מלאי ראשוני, כל מה שקשור. אוקיי. אסוף את הנתון הזה, זה בסדר, האם אבל זה כל הנתונים שאנחנו צריכים? לא, עדיין יש כאן עוד נתונים נוספים. כל מה שקשור לנושא של שכר בעלים, רגע, מי אמר שהעסק ירוויח מהיום הראשון? לא בטוח בכלל. אה, החזר ההשקעה, השקעתי הרבה כסף. מתי אני אראה אותו? זה גם נקודה שצריכה אה, לעלות. לאחר שאספנו אה, את הנתונים האלה, ושוב, אני מדגיש, אספת נתונים, אספת, הצ... לאסוף הצעות מחיר. לא לבוא ולנחש במקום הזה, אני יודע שמכונה כזאת תעלה לי איקס ושכירת מקום יעלה לי איקס, אלא איסוף נתונים, ללכת ולשאול. לאחר שאספנו את הנתונים האלה, אנחנו למעשה מתחילים לעשות חישוב. דוח רווח והפסד דמיוני, הכנסות, פחות הוצאות, חישוב הרווח הגולמי, אוקיי, חישוב הרווח הגולמי. מה קורה גם עם הנושא של התזרים מזומנים? זה שהכנסתי במחזור הכנסות גדול, זה לא אומר שזה הפך להיות מזומן. זה גם נקודה שצריך לקחת בחשבון. חברים, גם לאחר שעשינו את הבדיקה הזאת, קודם כל, לא בטוח שאנחנו בטוחים. אנחנו עדיין צריכים לבדוק את עצמנו, אנחנו יכולים להיוועץ עם אנשי מקצוע, אבל אנחנו גם יכולים, שוב, לבצע בדיקה מעמיקה כל הזמן ולשרות את עצמנו עד שנמצא את הנתונים. אז אוקיי, בשעה טובה עשינו כדאיות כלכלית, רשמנו V, אנחנו יכולים להתקדם הלאה. כאן מתחיל כל הנושא של חישוב המימון. רגע, אם אני צריך להקים את העסק, מה קורה? מימון, מאיפה יש כסף? דרך אגב, זו הזדמנות לספר שכיום יש מאבק, לא מאבק, נקרא לזה ויכוח. אחת הסיבות הגדולות, שטוענים בסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים במשרד הכלכלה, שעסקים קטנים ובינוניים הם פשוט נסגרים דווקא בגלל היעדר מימון. אתם יודעים, מישהו מאוד קטן, קשה לו לגייס את הכסף בבנק, או שהוא מגייס אותו בריביות מאוד גבוהות. אוקיי? אבל ממחקרים שנעשו, גם בעולם המערבי וגם בישראל, הוכח שדווקא חוסר הידע וחוסר הידע בלנהל את העסק, זה היה הגורם העיקרי לכישלון. אז כמו שאמרתי, עשינו בדיקת כדאיות, עברנו את זה בשעה טובה. אנחנו עוברים לנושא של כתיבת תוכנית עסקית. אוקיי, כתיבת תוכנית עסקית, כל מה שאנחנו מכירים. המטרה של תוכנית עסקית זה למעשה יומן עבודה שיגיד לנו איפה אנחנו נהיה עוד שנתיים. נקודת מכירות, פתיחת סניפים נוספים. רגע, מה קורה אם אני מצליח או לא מצליח? דרך אגב, תוכנית עסקית טובה, בדרך כלל, תנסה לעשות לכם איזשהו סוג של ממוצע. תרחיש אופטימי, הלוואי, אבל מה קורה שהתרחיש הוא פסימי? אבל סביר להניח שאם אנחנו נבחן את הנקודה לשם או לשם, איפה שהוא נפגע באמצע. אז בשעה טובה, יש לנו תוכנית עסקית, מתחילים להקים את העסק. אוקיי, הקמה בפועל. מה זה אומר הקמה בפועל? קודם כל, סוג ההתאגדות. אה, אני הולך לרשויות המס, מס הכנסה, האם לפתוח עוסק מורשה, פטור, חברה, כל הנושא הזה. לאחר שפתחנו את העסק, המטרה היא זה ליצור באז. אתם יודעים, היום אנחנו בדור הדיגיטל. לפני שאנחנו מתעוררים בבוקר, אנחנו כבר רואים במובייל שלנו אלפי הודעות שנפתח שם עסק. אז המטרה היא זה ליצור באז גדול. ברגע שיצרנו באז, זה ההזדמנות שלנו לעשות מחירי השקה, מחירי היכרות, כל אותן, נקרא לזה, הפעולות שיגרמו לנו לדעת. שקיים פה עסק וכדאי לנו להגיע אליו. אוקיי, אז אם הכל הולך חלק, אז סימן שאנחנו מתקדמים. אבל שוב, האם אתם חושבים שהגענו ליעד? לא, זו הטעות. דווקא בשלב שפתחנו את העסק, החוכמה באמת היא לא רק לפתוח את העסק, אלא לפתח אותו. וכדי לעשות את זה, ושם גם שיעור הכישרונות הגדול, זה... לפתח כלים למדידה ובקרה, כיצד עלינו כל הזמן להשתפר. קודם כל, ניתוח התוצאות. חברים, יש לנו תחושה טובה, העסק עובד, מוכר, אנחנו מרגישים שיש זרימה של לקוחות, תודעה, אבל חברים, כשמודדים את התוצאות, רואים איפה באמת התוצאות עומדות. בסדר, מדדנו את הנתונים, הנתונים מראים על איזושהי התקדמות מסוימת, מתאים לשיעורי ענף נוספים, דומים. לאחר, לאחר מכן מתחיל הנושא של גם מדידת הבקרה האפקטיבית. האם אנחנו אפקטיביים מספיק? אתם יודעים מה אומר חוק פרטו? ש-80% מההכנסות הם נובעים תמיד מאותם 20% של אותם מוצרים או לקוחות שגורמים ל-80% מההכנסות. אז להתמקד בהם, להיות יעילים, אתם יודעים, לא להיות צודקים, לעשות את הפעולות הנכונות. בשעה טובה, Uh, הכל עובד חלק, אבל שוב, האם אנחנו נשרוד? חובה עלינו תמיד לפתח כלים ולמדוד את עצמנו כל הזמן. חברים, אני רוצה לסכם. אני יכול להגיד לכם שאלפי עסקים נפתחים בשנה, ולצערי הרב, אני גם פוגש את אותם אלפי עסקים שנסגרים, אבל מצאתי איזשהו קשר מאוד ישיר בין אותם עסקים ששורדים ומצליחים. בדרך כלל, זה נושא של הניהול האישי. אתם יודעים, בעולם העסקים הקטנים אין באמת הפרדה אמיתית איך לנהל את המשפחה. סביר להניח שאם אנחנו מנהלים את המשפחה כמו שצריך, אתם יודעים, גם שם יש לנו לנהל תקציב, לנהל לוחות זמנים. סביר להניח שאם אנחנו עושים את זה בצורה מסודרת וטובה, גם בעסק. מצאנו קשר מאוד ישיר בין שתי הדברים האלה. אז אני רוצה קודם כל להודות לכם, ו... ובמידה והחלטתם לפתוח עסק, עלו והצליחו, וכמובן תמשיכו להתייעץ ולהתייעץ. תודה רבה.